להתרכז בעיקר, אוקיי? העיקר זה להכניס משהו טוב לגוף שלי. כן, חשוב שזה יהיה טעים, שיהיה לנו כיף וכולי, אבל בסופו של דבר, אנחנו כל כך מתאמצות למען הבריאות שלנו, אז בואו רגע נשחרר, כי מה שחשוב זה הבריאות, ואחר כך נמצא את הדרכים להשאיר את האוכל. אם יש לי זמן יותר להשקיע, אז אני אשקיע. אבל כאן, בפרק הזה, אנחנו מתעסקות ב... אכילה בריאה מהירה, להכליל את כל הנושא הזה של הכנת אוכל בריא. ואני רוצה לספר לכם על המתכון של הפלפלים, כדי דרך זה לפתוח לכם את הראש, אוקיי? אהלן אהובה שלי, כאן מזל כהן, וברוכה הבאה לפודקאסט, איך נשים שאוהבות לאכול יורדות במשקל. יחד בפודקאסט הזה אנחנו משנות גישה. אין יותר דיאטות, ערבות, צמצומים וסבל בדרך לגוף החלומות שלך. כי בפודקאסט הזה אני הולכת לחשוף בפנייך איך האהבה שלך לאוכל יכולה לעזור לך לרדת במשקל אם רק תפעלי בשיטה ברורה. שיטה שעזרה לאלפי נשים לרדת מעל 24 וחצי טון. אז אם החלום שלך זה להשיג גוף חטוב, חזק ובריא, בדרך טבעית וכיפית, הפודקאסט הזה בדיוק בשבילך. יאללה מתחילות. טוב, פרק 44, מי היה מאמין? 44 פרקים, וואו, קודם כל זה 4-4, זה 8, 8 זה מעל הטבע, מספר מאוד חזק. אני רוצה להגיד לכם תודה, אהובות, שאתן מתמידות ומקשיבות, ואתן חלק בלתי נפרד מהפודקאסט הזה. אני, לפני שקלטתי את הפרק הזה, אז עברתי על כל מיני שאלות שלכם, שאלות מעניינות שאתם ככה משאירות לי, ואמרתי לעצמי, טוב, קודם כל, כמויות השאלות שלכם היא מטורפת, אני לא מצליחה לענות על הכל, אבל אני כן נוגעת בהמון דברים. אני חושבת שהפודקאסט הזה, הוא נבנה מתוך צורך שלי לבוא ולשים את הלב שלי בצורה שתהיה לי יחסית קלה. אני בשלוש שנים האחרונות, בעצם מאז שהפכתי להיות אימא, אני פחות נוכחת ברשתות החברתיות, פחות מעל הסטורי, זה מאיזושהי בחירה גם לנקות רעשים, גם להתמקד, גם מתוך הבנה שאין לי הרבה זמן, ודווקא אני מאוד אוהבת את הפורמט הזה שמאפשר לי להרוז לכן את עצמי, בצורה הכי, הכי מעמיקה וטובה שיש. אני גם מאוד מאמינה בעומק. אני לא חושבת שאפשר לעשות שינוי בלי קצת להיכנס פנימה ולהעמיק. אז באמת, אני רוצה שתדעו שאני קוראת את השאלות שלכם, את הדילמות שאתן משאירות לי. ואם את חדשה כאן, ובמקרה התגלגלת לפרק הזה, אז שתדעי שתמיד בתיאור כל פרק יש לינק ל... כמו סקר כזה שאפשר פשוט להשאיר שם איזושהי דילמה, שאלה, ואני ככה עונה במהלך הפודקאסטים, אני בוחרת את הדילמות שאני רואה שהן הכי בוערות, הכי חוזרות על עצמן, וזהו. ובואו נצלול. היום אנחנו בפרק הזה הולכות לדבר על איך אפשר להפוך את כל המלאכה הזו של הבישול הבריא למלאכה פשוטה, קלה, שלא דורשת הרבה זמן וארגון. אני... אפשר להגיד, הפכתי להיות מומחית בדבר הזה, מכל מיני סיבות. הסיבה הראשונה זה שבתור מנטורית שמלווה אנשים לשינוי אורח חיים, אני כל הזמן מקבלת דרישה למתכונים ובישולים ודברים שקשורים למטבח, אז נאלצתי, אני אומרת נאלצתי במרכאות, כי אני מאוד מאוד שמחה בזה, כי זה שינה לי את החיים, אבל אף פעם לא באתי מרקע של מטבח, אף פעם לא אהבתי מטבח, אין לי, אתם יודעים, יש אנשים שיש להם ממש פשן למטבח, אז לי אין את זה בכלל. אפילו היו לי תקופות בחיים שחשבתי שזה בזבוז זמן כאילו מטורף להתעסק במטבח. מעבר לזה שכשאתה מכין אוכל, אז אתה גם אוכל ותואם, וזה כאילו פיתוי כזה, אבל גם כל המסביב, הקניות, אחר כך לשטוף כלים, זה היה נראה לי משהו שהוא לא בשבילי, וחבל על הזמן. היום אני ממש לא חושבת ככה. היום אני באיזשהו מקום מאוד מאוזן סביב הדבר הזה, אני באמת מבינה שאם אני רוצה לאכול טוב ולאכול בריא, אני צריכה להכין את האוכל שלי. אבל כן, כאחת שהיא מאוד אוהבת לייעל את הזמן, מאוד אוהבת לקצר תהליכים, מאוד אוהבת פשטות ומינימליזם, מצאתי את הדרכים שלי לבשל בריא ומהר ובקלות. ואני רוצה לשתף אתכם באיזושהי שיחה, אני רוצה ככה לפתוח, באיזושהי שיחה שהייתה לי עם שכנה שלי, שאנחנו מתאמנות ביחד פילאטיס מכשירים, אז היא כזה שאלת אותי, מזל, מה את אוכלת ביום? מה אכלת אתמול, ארוחת צהריים? אז אמרתי שאכלתי קינוע, ואז היא אמרה לי, יו, וזה כזה מסובך להכין קינוע, והבוקר הכנתי סיר פלפלים עם קינוע, וזה לקח לי מלא מלא זמן. עכשיו,
שהיא אמרה פלפלים עם קינוע, ישר כאילו נדלקה לי נורא, כי לי יש מתכון מטורף לפלפלים עם קינוע בחמש דקות הכנה, והוא נולד מזה שגרנו אצל חמותי, הייתה תקופה שגרנו אצלה בחדר וחצי, ואפילו מטבח לא היה לי, אז הייתי צריכה כזה לאלתר, וזוכרת שכאילו הכנתי את המתכון הזה מלתור, כאילו לא היה לי מקום לחתוך, לא היה לי מקום יותר מדי להתעסק, אז פשוט כזה... אז זרקתי לסיר מלא דברים, ויצא כל כך טוב, ומרוב שיצא טוב, אמרתי, טוב, זה מתכון כאילו לשגרר הלאה, והתלמידות שלי פשוט עפות עליו, ומכינות אותו באמת, כל הזמן שוכרים מצילומי מסך של נשים שמכינות את זה, וזה הפך להיות חלק מהמטבח שלהם, כי זה כל כך קל, ואז היא התחילה לתאר לי מה היא עושה, ואמרתי לעצמי, טוב, בדרך שבה היא מכינה אוכל, זה באמת קשה ומורכב. אז אני אתחיל מזה, מהדבר הכי חשוב, לא סתם סיפרתי את הסיפור הזה, הדבר הכי חשוב זה לחפש את הכלילות, אוקיי? אם אתם עכשיו בכל מתכון שאתם תכינו, אתם תתחילו להשקיע בטירוף, אז זה פשוט לא ילך. ובאמת, אני אומרת לכם, טאצ'אפים קטנים עושים את האוכל הכי טעים בעולם, וגם עוד משהו שמבחינתי לי הוא מאוד חשוב, זה להתרכז בעיקר, אוקיי? העיקר זה להכניס משהו טוב לגוף שלי. כן, חשוב שזה יהיה טעים, שיהיה לנו כיף וכולי, אבל בסופו של דבר, אנחנו כל כך מתאמצות למען הבריאות שלנו, אז בואו רגע נשחרר, כי מה שחשוב זה הבריאות, ואחר כך נמצא את הדרכים להשאיר את האוכל. אם יש לי זמן יותר להשקיע, אז אני אשקיע. אבל כאן, בפרק הזה, אנחנו מתעסקות באכילה בריאה מהירה, להכליל את כל הנושא הזה של הכנת אוכל בריא. ואני רוצה לספר לכם על המתכון של הפלפלים, כדי דרך זה לפתוח לכם את הראש, אוקיי? בעצם מה שאני עושה, אני עושה פלפלים ממולאים בקינוע עם רוטב אדום כזה טעים. אני קונה רוטב אדום, אני בודקת שכל הרכיבים הם טובים, שאין שם סוכר, שאין שם, לא יודעת, חומרים משמרים למיניהם, והיום בסופרים יש כאלה. יש גם חברות, נגיד חברת קרם, יש להם רטבים פשוט מעולים, אם זה לפסטה, אם זה לפלפלים, אם זה לכל מתכון שאתם משתמשות בו ברוטב אדום, הם כבר מטובלים, הם בכל מיני טעמים. כמובן שאפשר פשוט לקנות עגבניות מרוסקות. אני מעדיפה את הצנצנות זכוכית, כאילו שזה ממש כבר רוטב, שזה קצת מימי. ואז להוסיף תבלינים שאתן אוהבות, להרבה וכל. ויש לנו רוטב, ואז לא צריך עכשיו להתחיל להכין רוטב. וואי, סליחה, הייתי צריכה להשתיק את הטלפון. לא צריך עכשיו כאילו להתחיל להכין רוטב, לחתוך בצל, ובאמת להיכנס לחתוך עגבניות, לחתוך גמבות, ממש לא. אז מה שצריך למתכון הזה, זה פלפלים אדומים, קינוע, רוטב, ואם רוצים להוסיף נגיד עוד קצת ירקות, אז נגיד בטטה אני מאוד אוהבת להוסיף, וזהו. אני חוצה את הפלפלים לשניים, כך ששלושת רבעי פלפל אותו אני ממלא, ואז כזה נשאר רבע פלפל שזה כאילו המכסה. אני לוקחת את הרוטב האדום, שופכת לתוך קערה, מוסיפה את כמות הקינוע שאני רוצה, מערבבת ביחד, הקינוע ממש מתערבב עם הרוטב, ואז מתבשל, הקינוע מקבלת את הטעם של הרוטב, זה פשוט מדהים, ממלא את הפלפלים בתוך סיר, ממלא את הקינוע, סוגרת, מוסיפה עוד מהרוטב האדום שנשאר, אם בא לי, מוסיפה קצת סלייסים של בטטות, של קישו, סוגרת את הסיר, תקשיבו, זה מעדן עולמי, באמת שאין דברים כאלה. עכשיו, זה דוגמה למתכון כליל ומהיר, אז תקלילו, באמת, תחשבו, יש מתכונים שאתן אוהבות מאוד, תקלילו את המתכונים האלה, ותבואו מתוך בעצם נקודת מוצא של, אוקיי, אני רוצה לתקתק את זה, 5 דקות, תקשיבו, רוצה לספר לכם עוד סיפור. היום בבוקר, אוקיי, היום יום חמישי, היום בבוקר, הגעתי לגן עם סאיה אחרי יום העצמאות, וקבענו לעשות לה יום הולדת, אמנם זה לא היה התאריך שלה, אבל פשוט היא נולדה ממש שנייה לפני פסח, ובשבילי זה היה עמוס מדי לארגן לה את כל הדברים לפני פסח, אז אמרתי לגננת שלה שנעשה לה אחרי פסח, מפה לשם אל תשאלו, שכחתי מזה. כן, שכחתי מזה. כן, קניתי הפתעות ומתנות מראש, איזה מזל. ואז אני מגיעה עם סאיה לגן, ואז היא אומרת לי, היום יש המולדת לסאיה, ואני כזה, וואו, אוקיי, תקשיבו, אני רצה הביתה, מכינה עוגה, 5 דקות על השעון, תבינו, כאילו יש לי מתכון לעוגה בריאה, פחושה, שמים את כל המרכיבים, מערבבים, שמים בתנור, סוף הדרך, סאיה מתה על העוגה הזו, זה בערך העוגה היחידה שהיא מכירה, ואיזה כיף זה שיש את הכלילות הזו, שיש את זה, עכשיו אני גם חשבתי, אמרתי טוב, אולי אני אקנה עוגה, הלכתי למאפייה ליד הבית, עוגה הכי פשוטה בעולם, 150 שקל. עכשיו, אין לי בעיה להשקיע, בסדר, אני מבינה למה גובים, אבל כאילו אמרתי, מה, סתם, עוגה פרווה, לא יודעת, לא הסתדר לי להוציא 150 שקלים על העוגה הזו, בתוך מאפייה כאילו שהיא הכי מסחרית שיש, זה לא שעכשיו הזמנתי מאיזה מישהי פרטית, שעושה לי ומכינה לי, ואז אני מאוד מעריכה את זה, ואני יודעת, כאילו, כעצמאית לעצמאית, אני יודעת בדיוק מה זה,
שם זה מסחרי, זה בטוח לא פרודוקטים טובים, זה גם מאפייה שאני לא מתחברת אליה בשום צורה, לא אוהבת את מה שהם מוכרים שם, לא כי אני, לא בקטע בריאותי, פשוט כי לא טעים, לא יודעת, לא מושקע, לא איכותי. אז אמרתי, טוב, אני רצה הביתה מכינה עוגה, ובאמת הכנתי עוגה, אחותי תוך כדי עזרה לחתכה מגש פירות, ובאמת, כאילו, הכל תיק-תק, באמת, תיקתקנו לה, ב-20 דקות הרגענו הכל, כמובן, ההוגה הייתה בתנור עוד 40 דקות, אבל זה לא זמן שאני השקעתי, כאילו, אני ב-40 דקות האלה תיקתקתי דברים אחרים. אז זה עוד דוגמה, ואני בעצם אומרת לכם, אתם צריכות שיהיה לכם בנק של מתכונים פשוטים, מתכונים קלים, זריזים, מישהי מנויה שלנו, אז באקדמיה, יש במועדון בישול את הסדנאות שלנו, את הסדנאות בישול שיש שם מלא מלא מתכונים, וגם אני מראה איך בפחות משעתיים אני מכינה אוכל בריא וטעים לכל החודש, אבל העיקרון הוא פשוט, פשוט לפשט מתכונים. תעשו לכם איזושהי רשימה, הנה קחו משימה, תעשו רשימה של מתכונים שאתן אוהבות, ואז תשאלו את עצמכם איך אתן עוזרות לעצמכם לפשט את המתכונים. אם זה פסטה שאתם משקיעות בטירוף ברוטב, תקנו רוטב מוכן. אם זה, תקשיבו, עוד משהו מגניב שאתמול אני אכלתי, אלי, כי אני, אצלי תמיד הסיר קינוע במקרר, אוקיי? כי למה יש דרך אגב, וזה גם מעיד על פשטות. אני מספרת לכם את כל הסיפורים האלה כדי שתפתחו את הראש, אוקיי? כדי שתחשבו מחוץ לקופסה. אז בעצם קינוע, אני מאוד אוהבת קינוע, כי קינוע זה חלבון מלא, ולקינוע אין איזשהו טעם מיוחד. הטעם שאני אוסיף מבחינת תבלין או רוטב, סלט, זה היה הטעם. אז אני אוהבת לאכול למשל קינוע עם סלט ירקות מאוד מושקע, קינוע עם אבוקדו, או אפילו קינוע עם רוטב אדום. אז נגיד אתמול לקחתי קצת קינוע, חיממתי לי בסיר, הוספתי רוטב אדום מוכן, לקחתי, יש לשטראוס את ה... כל הקטניות מבושלות כבר, זה בתוך וקום כזה, אז לקחתי שועית לבנה, הוספתי מעל, זה כזה הזכיר לי את הסטייל של האורז, עם השועית הלבנה, כאילו עם הרוטב האדום, וזה היה, תקשיבו מהדן, תוך שתי דקות הייתה לי ארוחה, אני הרגשתי שאני מינימום באיזה מסעדה כזו, מסורתית של, שיש בה את כל המאכלים של פעם, וזה פשוט היה טעים וכיפי, אז גם כל הנושא של שימורים, דברים מוכנים בשימורים, אני מאוד מאוד אוהבת, אם זה בוואקום, אם זה סלק שאני קונה בוואקום, יש לי גם סלק רגיל, אבל לא תמיד בא לי לקלף את הסלק ולחתוך אותו, ודרך אגב אפשר לאכול סלק חי, אני יודעת שלא הרבה אנשים יודעים, אבל אפשר, זה טעים נורא. אז לפעמים אני פשוט פותחת את הסלק בוואקום, שמה לי את זה בתוך קערה, שמן זית, כמון, חותכת, ומה זה נהנית, באמת. אז המקום הזה של ללכת לסופר ולהתחיל לצוד כל מיני דברים שעושים כלילות במטבח, זה מאוד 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 עוזר. דבר שני, לא לפחד מכל הנושא של קטניות ודגנים. הרבה אנשים מפחדים מקטניות ודגנים, אבל תקשיבו, לבשל קינוע זה הדבר הכי קל בעולם. יש לי סרטון בערוץ היוטיוב שלי, זה שטויות כאילו, אני לוקחת כוס קינוע, קצת שמן קוקוס, שמן זית, לא משנה מה שאתם אוהבים, מערבבת עם השמן באמת במשך איזה 10 שניות, מוסיפה על כל כוס קינוע שתי כוסות מים, מערבבת, סוגרת את הסיר תוך 15 דקות בערך, יש קינוע מוכנה. זה מה זה קל, זה מה זה פשוט, ודברים שדורשים בישול ארוך יותר, נגיד כמו חומוס, אז אני קונה כבר חומוס מבושל, אם זה בקופסת שימורים, אם זה בוואקום, אני מקלה על עצמי את החיים. עכשיו ברור שמי שאוהבת להשקיע בבישולים, אז הכל טוב, את יכולה, אבל אם את במצב שאת לא אוכלת אוכל בריא, כי זה דורש זמן, דורש אנרגיה, אז פה להקליל, פה באמת לשחרר. דרך אגב, אחותי גרה אצלי, ותמיד שהיא חוזרת מהעבודה, ואני מה זה נהנית לראות אותה, אני מוציאה כזה מלא ירקות, חותכת לגס, מוסיפה קופסת טונה, טחינה גולמית, אוכלת, ותשמעו, לוקח לה 5 דקות להכין את הסלט הזה, והיא סובעת מזה, וזה מדהים, כי כאילו אחרי יום עבודה, הכי קל לבוא להוציא את הקורפלנקס, או להכין איזה קפה, לאכול עוגה, אז פשוט להקליל את זה, להקליל את זה במוח, להקליל את זה באופן כללי, להקליל את זה, כאילו עם כל המוצרים שאמרתי. אני רוצה רגע פה להסתכל, אוקיי. אני כן הייתי רוצה לתת לכם פה איזשהו תהליך שהוא קצת יותר מובנה. כן, באתי עכשיו וככה, דיברתי באופן כללי ונתתי כל מיני טיפים על הדרך, ואני בטוחה שיש פה פנינים שאם רק כאילו מקשיבים באמת, אז לוקחים אותם. כן, אם אתם רוצות להיכנס לאיזשהו משהו מאוד מסודר, אז זה לעשות רשימת מתכונים. אפשר גם לגלול באינטרנט, ממש לחפש, כי עקבו הדייתי עם עצמכם שעה, שאתם מוציאות מתכונים מכל מיני דברים שאתם אוהבות. אני למשל, ביום שישי רציתי להכין עוגיות מקמח שיבולת שועל, כי יש לי מלא קמח שיבולת שועל, אל תשאלו אותי למה, יש.
אז כתבתי עוגיות מקמח שבועלצ'ל, קיבלתי מלא מתכונים והכנתי שני סוגים וזה היה מהמם. אז אפשר פשוט להכין רשימה מראש, אחר כך לגזור רשימת קניות, מה שאפשר, לעשות סיבוב בסופר, לראות איזה דברים יש בסופר שבאים, יכולים להקל עליי, אם זה בקפואים, אם זה ביבשים, באמת, כאילו אם תיכנסו, היום הסופרים עמוסים, ויש מלא מלא דברים מגניבים. אני ראיתי למשל שמוכרים היום בהקפאה, כל מיני סוויטי בול ושום קטוש, אני מאוד בעד, אם זה עוזר לכם, תקנו, תשקיעו את הכסף, זה פי אלף שווה, מאשר להגיד, טוב, נו, זה יקר, אני אחתוך בבית, ואז אני לא עושה את זה בבית, ואז אני אוכלת מלא מלא שטויות, ואנחנו כבר, אני חושבת שהיה לי כבר פרק על האם זה זול להיות בריא יותר, אנחנו, האם זה יקר להיות בריא או זול יותר להיות חולה, בקיצור, הבנתם את מה שאני רוצה להגיד, אז זה הנושא של הרשימת קניות, ו... עוד משהו שאני ככה מאוד אוהבת לעשות, אני קובעת יום כזה, זה לא יום שלם, זה כמה שעות, זה אפילו לא יותר משעתיים, בסדר כמה שעות הגזמתי, לא יותר משעתיים, שאני מכינה לעצמי דברים, זה יכול להיות עוגיות, אז אם נגיד מכינה את הרולדות קוסמין, אז אני אכין אפילו, אני אכפיל את הכמויות, יצאו לי 8 רולדות, אני אקפיא, אוקיי, אקפיא 4 רולדות, הוציא, ואז הנה יש לנו לחודש שלם את העוגיות רולדות שלי, שאני מאוד מאוד אוהבת, וגם הילדים אוהבים. אם זה כדורי תמרים שאני מאוד אוהבת, אז גם, אז אני מכינה כמות גדולה, מקפיאה חלק, חלק במקרר, גם הילדים מאוד אוהבים את זה, ואני מוציאה שוקולדים שאני מאוד אוהבת, כלומר, אני עושה לי כזה שעתיים מרוכזות, לפחות פעם בחודש, תראו, אם זה משפחה גדולה, ואני גם מכינה לילדים, אז אפילו זה כל שבוע עושים את זה, וזה גם בסדר, באמת, לפנות הזמן לזה, זה דבר כל כך, באמת, עזבו, זה פודקאסט על בריאות, אני לא צריכה להסביר לכם למה זה חשוב, אבל זה נורא נורא כיף. עוד משהו שאני מאוד אוהבת להכין ולהקפיא, זה טופו. אני מקפיצה טופו עם בצל, עם תבלין כזה של שווארמה, ואני מקפיאה בסקיות, וזה נשמר מעולה. בצק שיש לי, בצק הקסם אני קוראת לו, אני עושה ממנו בורקסים, ופיצות, וגם אני מקפיאה ומוציאה לילדים, וגם לעצמי. בקיצור, לפנות קצת זמן, שעה, שעתיים, להכין אוכל, להקפיא אותו, ויהיה לכם. אני יודעת שיש כאלה שלא מתות על הקפאה, אני רק רוצה להגיד בהקשר הזה של הקפאה, שאני גדלתי בבית שלא מכינים אוכל מראש ולא מקפיאים, ממש כאילו, בבית שלי זה נחשב כאילו משהו מגעיל, אבל כשאני גדלתי והתחלתי להיכנס לכל העולם של הבריאות, אני פשוט למדתי שההקפאה משמרת את הערכים התזונתיים של המזון, הקפאה לא פוגעת במזון, אז זה לא דבר נורא להכין ולהקפיא, אולי ככה, אולי גם אתם באתם מבית עם סטיגמה כזו, שטרי זה הכי טעים וטרי זה הכי הכי, אבל גם בכפוא זה משמר את הערכים וזה לגמרי בסדר. אבל אם אני אסכם ככה את החלק הזה של הכלילות, אני באמת מזמינה אתכן אהובות להאמין שזה אפשרי להכליל במטבח ומשם לגזור את המשימות שנתתי, אני כן אגיד שיש לנו מועדון באקדמיה שלנו, יש את מועדון הקסמים, שיש שם מלא מלא תכנים שקשורים לבישול בריא וידע מטורף, אז אתם בהחלט מוזמנות וליהנות כאילו מהתוכן הזה, מי שמנויה שלנו, מי שרוצה לרכוש ספציפית רק את התוכן הזה, אז היא גם יכולה, יש לי גם בערוץ היוטיוב שלי מלא מלא תכנים חינמים, אז אין סוף כאילו לתוכן שאתם יכולות להעמיק, ובאמת לשנות את הפן הזה אצלכן. אז זה היה ככה לגבי איך לבשל בריא, גם אם אין לך זמן. אוקיי, חלק שני, דילמה. אז אני רוצה לענות על הדילמה הזו. אז מי שכותבת לי, יש לי שאלה של כן או לא. שעת זהב זה שאחרי כל ארוחה, במשך לפחות שעה לא אוכלים. מותר לשתות מים בשעה הזו? אז קצת קשה לי לענות בכן ולא, כי תראי, קודם כל, הנושא של המים, אוקיי? טיפ על הדרך. כשאנחנו אוכלים ושותים תוך כדי, אנחנו גורמים לכך שהאנזימים של העיכול פשוט הם מדלדלים, הם נהיים דלילים יותר, ואז הם עובדים פחות טוב. המים מדללים את אנזימי העיכול. ולפי הרמב״ם אומר חצי שעה לפני האוכל, חצי שעה אחרי האוכל, עדיף לא לשתות. אז אני אגיד כאילו את העצה שלי מבחינת ההבנה שלי שיש אנשים שממש האוכל לא יורד להם אם הם לא שותים. אז קודם כל אני אגיד, תלעסו טוב את המזון. אם אתם תלעסו ממש טוב את המזון בצורה שבה אתם תשתו את האוכל, שהאוכל ירד כמו שתייה, אתם לא תצטרכו לשתות במהלך האוכל. אז זה טיפ ראשון שמונע שתייה של אוכל. במהלך האוכל עדיף לא לשתות. באמת, כאילו להתאמץ עבור הדבר הזה ולא לשתות. ומבחינת כאילו מיד אחרי האוכל,
כן כדאי להקשיב להמלצת הרמב״ם, אבל אם קשה, אז טוב. אז תתחילו עם לא לשתות בזמן האוכל, ואז אחרי האוכל כן תשתו, אבל לאט לאט תזכרו לאיפה אתם רוצים להגיע. אתם רוצות להגיע למצב שאתם במשך, זה אפשר להגיד שנגיד חצי שעה לפני, חצי שעה זה זמן האוכל בערך, 20 דקות חצי שעה, ועוד חצי שעה אחרי, כאילו שעה וחצי סביב האוכל לא נוגעים במים. שוב, קשה מאוד, אז להתחיל בקטן, כמו שאני תמיד מנחה, אבל אם זה לא קשה, אז תלכו על הדבר הזה, וכן אפשר לשתות קצת יין, יין קצת עם האוכל, זה מותר, הרמב״ם מרשה, זה מעולה, ולא יודעת למה עשיתם לי חשק למים, אז אני רגע לוקחת שלוק. אז התשובה הקונקרטית זה לא, בסדר, לא שותים גם אחרי האוכל, חצי שעה אחרי האוכל, אוקיי? לא שעה. טוב, עכשיו אנחנו עוברת לפרשת שבוע, פרשת עקב, פרשה מספר דברים, אני כבר אמרתי שאני מאוד אוהבת את ספר דברים, כי אני, היה לי תקופה מאוד ארוכה שהייתי קוראת את כל כולו, כל שבת, אבל מאז שהפכתי להיות אמא לשניים, זה כבר לא מסתדר, וזה בסדר, אני בתפקיד אחר, וזה תפקיד לא פחות חשוב, אפילו יותר, ובכל אופן, כמו שאני ככה נזכרת בפסוקים מהפרשה, מהפרשות עצמם, זה נורא מרגש אותי. אז בפרשה יש פסוק מאוד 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 יפה, שבאופן כללי, ספר דברים, אני רוצה להגיד רגע הקדמה קצרה, זה ספר מאוד מיוחד, כי אין בו סיפורים, לא קוראים בו דברים, אלא זה יותר כאילו, הייתי אומרת, כללים ותובנות ו דברים שאמורים לעזור לנו לחיות את החיים טוב יותר. ואחד הדברים שבעצם הקדוש ברוך הוא כאילו ככה דרך משה אומר לנו בספר הזה, זה שהרבה פעמים בן אדם מקבל כל כך הרבה טוב, והכל הולך לו בחיים, והוא מצליח בעסקים, בזוגיות, במשפחה, ובאמת תקופה טובה בחיים שלו, ואז הוא שוכח את הקדוש ברוך הוא, והוא אומר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. והדבר הזה אמור בעצם לחבר אותנו להבנה, שבסופו של דבר כל השפע שלנו וכל ההצלחות שלנו זה לא אנחנו, אוקיי? זה ממקור השפע. זה מתנה שאנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא. עכשיו זה לא אמור להוריד אותנו, הפוך, זה אמור לחזק אותנו דווקא מהצד ההפוך, כי כשאנחנו לא מצליחות וכשלא הולך לנו, גם זה מהקדוש ברוך הוא. כלומר הנטייה שלנו כשלא מצליח, אז אנחנו כאילו מאשימות את עצמנו. כשזה לא יצליח לנו, וכשזה מצליח, אז זה אנחנו. ואז אני באה ואומרת לכן, אהובות, בואו ניישם איזושהי גישה לחיים שבאה ואומרת, הכל זה מעט השם, אני שליחה שלו כאן בעולם הזה. אם הצלחתי, הקדוש ברוך הוא עזר לי להצליח, אם נכשלתי, הקדוש ברוך הוא עזר לי להיכשל. כן, ממש ככה, למה? כי כרגע אני לא יודעת את כל התמונה המלאה. ודרך אגב, זה שגם אני מגדירה הצלחה וכישלון, זה גם בעייתי מאוד, כי מי אמר? יכול להיות שהכישלון הזה זה בדיוק תחילת ההצלחה שלי, כלומר, נכשלתי כדי לגלות משהו אחר, כדי לעשות משהו יותר טוב, ובלי הכישלון זה לא הייתי עושה אחרת. כלומר, עצם זה שאנחנו שמים תווית על משהו כהצלחה או כישלון, זה בעיה. המטאפורה הכי הכי טובה זה אנשים שזוכים בלוטו, נכון? נכון, זה הצלחה מאוד גדולה, בן אדם זוכה בלוטו, אבל כל הסקרים והמחקרים מראים שאנשים שזוכים בלוטו מפסידים את הכסף שלהם והופכים להיות עוד יותר עניים, אז האם זה הייתה הצלחה? לא בטוח. ולכן יש פה איזשהו מקום שבא לשים אותנו בענווה, בתהליך הזה שאנחנו עוברות, בתהליך שינוי של אורח חיים, שבא ואומר, אוקיי, יש פה דרך לעבור, יהיו לך הצלחות, יהיו לך כישלונות, אבל זה לא את, את לעצמך, אל תייחסי את הדברים האלה, את תהיה עסוקה בלהיות בדרך. נפלת, תקומי, הצלחת, מעולה, תמשיכי. כלומר, בואו נתרכז במה שבידיים שלנו. מה שבידיים שלנו זה הדרך. הדרך, אם אנחנו נשקיע בדרך, נעצים את הדרך, נקדש את הדרך, משם נקבל כוחות, משם נתפתח כאנשים, כאנשים. וזה דבר מדהים בעיניי, זה דבר שכל הזמן מזכיר לנו איפה לשים את הכוחות שלנו. והפסוק הזה זה בדיוק זה, כי כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל. הכוח והעוצמה שלך, זה לא בתוצאות שאתה מקבל, לא, הכוח והעוצמה שלנו בנות, זה בדרך, זה ביום יום, בעשייה היום יומית, בפעולות שאנחנו עושות. אז אני מקווה שדווקא המשפט הזה מאוד מחזק ומאוד מעצים. וזהו, מקווה שנהנתם ונתראה בפרק הבא. ביי אהובות.
אהובתי, לסיום, אני תמיד אומרת, ידע לא מתגמל, מעשים מתגמלים. אז מה הדבר האחד שאת לוקחת מהפודקאסט היום והולכת ליישם? תכתבי לעצמך ותנעצי ביומן. ואם אהבת את הפודקאסט היום, אשמח שתשתפי אותו ברשתות ותתייגי אותי. אני שמה לך לינקים לערוצים שלי בתיאור הפודקאסט. ודבר אחרון, אם את רוצה לדעת איך אני יכולה לעזור לך וללוות אותך, כנסי לאתר שלנו mazal-cohen.co.il. שם תמצאי את מאמי הבוטית הטכנולוגית שלנו, שיודעת להתאים באופן מדויק לכל אחת את מה שהיא צריכה. ואני כמובן מחכה לפגוש אותך בפרק הבא. ביי אוש!